אתם רוצים לדעת את העובדות. הנה הן. זהו המדבר של ים המלח. המקום הנמוך ביותר בעולם. מדבר של 400 אלף דונם, אדמה בלי מים, בלי חיים. 100 דורות לא גדל כאן עץ. בשנת 1939 נתנו רשות ליהודים לשבת בחלק קטן של המדבר הזה. היהודים היו רעבים לאדמה, והאדמה צמאה לגשם. בשנה טובה יורדים פה רק 4 אינצ'ים גשם. אלה הן העובדות הקשות והמרות, כמו המזל של אירופה בערב המלחמה. רק החבר שלי, יצחקי, לא רצה לראות את העובדות האלו. יצחקי נשא עיניו אל המדבר ולא רצה לראות את החול ואת האבנים ואת השמש הבוערת. הוא לא רצה לראות את העובדות. יצחקי, אתם מבינים, אינו פרופסור. הוא יהודי פשוט. שומר לילה היה בחברת האשלג בארץ ישראל. יצחקי השומר רכב על סוסו וחלם חלום. בחלומו ראה חשבון פשוט. 8 דונמים אדמה נותנים לחם לאדם אחד. פה יש לנו 400 אלף דונם היכולים לתת לחם ל50 אלף איש. אם אפשר לתת חיים למדבר. אם. בארץ ישראל אתה מוצא חכמים רבים כמו יצחקי. כל אחד יש לו אם שלו. הם באים אליי אל המעבדה בתחנת הניסיונות ברחובות. כל אחד בא עם החלום שלו, והוא שואל דבר קטן, לעשות לו נס שהחלום יהיה אמת. יצחקי סיפר לי מה שעשה במדבר של ים המלח. הוא יצא למלחמה במדבר בשתי ידיים ואהבה בלב. יצחקי לא למד באוניברסיטאות לעשות את העבודה הזאת. אילו למד, לא היה מתחיל בעבודה. הוא סיפר לי על חלקות האדמה שלו, הקטנות והדלות. הוא שם בהן מעט זבל, מעט כוח באדמה. הוא סיפר לי על עבודה ומעשים שאין בהם ברכה ואין בהם הצלחה, והסוף שלהם אפס ועין. אבל אחרי כל כישלון היה מתחיל עוד פעם. פעם שנייה, שלישית ורביעית. אני הייתי מדבר אליו בלשון העובדות, והוא היה עונה לי בלשון החלומות. שמע, אדוני הפרופסור, שם במדבר ים המלח יש אדמה של 400 אלף דונם. אני מאמין כי העבודה שלנו תוציא לחם גם מן הארץ הזאת. לחם לאלפי יהודים. יצחקי ידידי, אי אפשר לגדל צמח 1,300 רגל מתחת לים, בחום המדבר הזה. ועוד, באדמה הזאת יש 17% מלח. אדמה שיש בה רק 0.25% מלח, מוות בא לכל צמח. אני אומר לך, זה חלום, אתה עובד לשווא. אין דבר, אעשה את העבודה בלי עזרתך.
הדבר היה באחד בפברואר 1939. יצחקי לא שמע לדבריי והתחיל בעבודה. חודשים רבים הוא עבד לגדל צמח במדבר הזה. צמח לא גדל. תחת זה צמחה על ידו שושנת יריחו. מכה רעה ונוראה. אחרי חודשים רבים של צרות רבות ועבודה, באה המחשבה בלב יצחקי. הוא לקח עציץ, ובו הוא אמר לגדל צמח. בוקר, צהריים וערב הוא שפך מים, צמח לא גדל. אבל בקרקע העציץ הוא מצא מלח. באביב של 1939 כתב לי יצחקי מכתב. הוא שאל, אם המים רחצו את המלח באדמת העציץ, מדוע לא ירחצו המים את המלח של חלקה גדולה של האדמה? המלח ירד למטה, והאדמה למעלה תהיה נקייה ממלח וטובה לזריעה. קראתי את המכתב וצחקתי. הוא רוצה לרחוץ את אדמת המדבר. והמים, יצחקי, מאין תיקח כל כך הרבה מים? אבל יצחקי אמר ועשה. הוא הביא מים מן הירדן. מאות דליים מים הביא. שתי הידיים ושתי הרגליים של יצחקי היו למשאבה חיה. בחודש מאי קרה הדבר. בפעם הראשונה בימי האדם קרה הדבר. יצחקי מצא חיים באדמה המתה של המדבר. הוא חפר באדמה ומצא תולעת. תולעת חיה. אם תולעת יכולה לחיות באדמה הזאת, יכול גם אדם לחיות בה. יכולים אלפי יהודים לבנות פה את ביתם. יצחקי כתב אליי מכתב מלא שמחה. הוא גידל צמח במדבר. הלכתי מיד לראות את הפלא. עזבתי את המעבדה שלי לראות את החלום שהיה לאמת. לא היה כל ספק, יצחקי גידל צמח במדבר. ראיתי ולמדתי, המילה אי אפשר אין לה מקום במילון של היהודי בארץ ישראל. יצחקי ניצח, הוא הביא חיים לחלקה קטנה של המדבר, חלקת אדמה גדולה כרצפה של חדר. השאלה הייתה, האם יכול המדבר הגדול הזה לתת לחם לאלפים? זו הייתה עבודה גדולה וקשה. עבודת חכמים במעבדה ועבודת חלוצים במדבר. בשבעה ביולי שנת 1939 באו למדבר 12 חלוצים מאירופה ומארץ ישראל והתחילו בעבודה. הם עבדו יחד.
בשלושה באוקטובר 1939 קרה דבר נפלא. בחורה באה אל המחנה. כמו מארץ החלום היא באה, הבחורה הראשונה במחנה. מי זאת? בחורה? אל מי היא באה? שמי רות, שמחתי לבוא לעזרת הבחורים האלה. שמחתי לעבוד עמהם, לבנות יחד עמהם בית במדבר, להיות חלוצה כמוהם. בא ערב שבת, הדלקתי את הנרות. האוהל היה לבית, ואנחנו היינו למשפחה. כולם היו בחורים טובים, אבל ליבי בחר בשלמה. אך בליל השבת ההוא הייתי אחות ואם לכל הבחורים. יפה היה ביתנו, בית הערבה קראנו לו. בירכתי את ביתנו בברכת ישעיהו הנביא. ישושום מדבר וצייה, ותגל ערבה, ותפרח כחב הצלת. יפה הייתה הברכה, אבל בכוח הברכה אי אפשר היה להביא את המים מן הירדן לבית הערבה. כדי לחוץ כל דונם אדמה, היינו צריכים ל5,000 טון מים. הבאנו צינורות. צינורות ברזל רבים. אלה היו התותחים הכבדים שלנו, לכבוש בהם את המדבר. חמישה באוקטובר 1940 היו צינורות המים מוכנים. ובא הרגע הגדול. יש רגע שהחיים והמוות תלויים בו. כזה היה לנו הרגע ההוא בבית הערבה. חג היה לנו בלילה ההוא. שמחנו במים, ושרנו על הימים הטובים שהמים יביאו לנו.
שרנו על האדמה החדשה, ושרנו על החיים החדשים. שרנו על האחים והאחיות, על הילדים והילדות שיבואו אלינו, אלפים אלפים, ויחיו עמנו פה בבית הערבה. זו הייתה ההתחלה. סביב כל דונם אדמה עשינו קיר של אדמה גבוה שתי אמות. כל דונם אדמה היה לי בריכה. את הבריכה מילאנו מים. 4 חודשים עמדו המים בבריכה ורחצו את המלח באדמה. כך עשינו את השדות שלנו במדבר. ופלא היה, המזון הראשון שנתנו לנו השדות היה דגים. לפני שהשדות היו לשדות אדמה, היו שדות מים. במים היו דגים, דגים טובים לאכילה. הדגים נתנו זבל. הזבל כיסה את השדות מתחת למים ונתן כוח לאדמה. כולנו עבדנו, אנחנו, המים, הדגים והזבל. בחורף של 1941 רחצנו את האדמה בפעם האחרונה. השדות היו נקיים ממלח. הם היו מוכנים לזריעה. ואנחנו היינו מוכנים לזרוע. חיים חדשים באו לבית הערבה. רות ילדה ילד לשלמה, מיכאל שמו. מיכאל היה הילד הראשון בבית הערבה. שלמה ורות היו אביו ואימו. אבל הוא היה בן לכולנו. אמרנו, יש לנו בן אתה, צריך לבנות לו בית. התחלנו לבנות. כל אחד עבד בשדה, או בבית. ופלא היה, בכל יום מצא כל אחד שיש בו כוחות חדשים שלא ידע עליהם אתמול. כאדמה הזאת של ים המלח היינו גם אנחנו. כוחות היו בנו, והם היו ישנים. עתה קמו פתאום והתחילו לפרוח.
בכוחות החדשים האלה עבדנו יחד ובנינו יחד בית במדבר. בא ט"ו בשבט, חג העצים. אני אמרתי, המדבר הזה של ים המוות לא יראה את חג העצים, חג החיים. אבל טעיתי. חג החיים בא גם למדבר המוות. כ-150 איש, נשים וילדים, יושבים היום בבית הערבה. כל אחד מהם נטע עץ בט"ו בשבט. באדמה אשר אני אמרתי, אפילו גבעול עשב אחד לא יגדל בה. ט"ו בשבט הוא חג גדול ויום שמחה בבית הערבה. ואלה הם הדברים אשר אנשי בית הערבה שמחים עליהם. לבית הערבה יש כיום 800 דונם אדמה טובה. האדמה הזאת נותנת הרבה ירקות והרבה פירות ממינים שונים. בית הערבה שולחת לירושלים ולתל אביב טונות רבות של עגבניות, בננות ודגים. לאחר יום העבודה שבים אנשי בית הערבה אל הבית אשר בנו במדבר. והבית טוב ונעים. יש להם בית ילדים ובית תינוקות. יש בית שעושים בו קרח, מכבסה ונגריה. יש להם מגדל מים הנותן מים נקיים ומתוקים לשתייה. יש להם חדר אוכל גדול ונאה, ועוד ועוד ועוד. אלה הן העובדות החדשות. ועל כל הדברים האלה הם שמחים בט"ו בשבט בבית הערבה. ועל הכל הם שמחים על החלום שהפך למציאות. הם יודעים, החלום נותן כוח ואמונה לחיות, לעבוד ולבנות, אפילו במדבר. חברי יצחקי אומר, החלום והאמונה חזקים מן העובדות. החלום והאמונה ניצחו את המדבר, את מדבר ים המוות.